גייז, מה קורה? מה העניינים? אני חזרתי מקנדה, הייתי שם יומיים וחצי, אני לא צוחקת, באמת יומיים וחצי, הלכתי לדבר שם בקהילה, עשיתי קנייה גדולה מספורה, ממש ממש גדולה. העליתי לסטורי שהייתי שם בחנות, או בקניון יותר נכון, ומלא אנשים אמרו לי, בבקשה גרירה, בבקשה גרירה, והבטחתי שאני אעלה גרירה. אני הולכת לעשות אבל גרירה קצת יותר מיוחדת היום, כי אני הולכת גם להתאפר עם חלק מהדברים שקניתי, אז תוך כדי שאני אתאפר אני גם אראה לכם. אבל נראה לי אני אתחיל בלהראות לכם את הטיפוח שקניתי. סנדי ריילי, מותג שאני ממש ממש אוהבת. מה קניתי מסנדי ריילי? קניתי את הקלנזר, סרמיק סליפ. זה סבון פנים שהייתי צריכה, והסתכלתי מאחורה וראיתי את הרכיבים והכל נראה לי יופי טופי, ואמרתי ננסה אותו. קניתי את הקלנזינג בום של פארמסי, השתמשתי בו בעבר ואני זכרתי שמאוד מאוד אהבתי אותו, אז קניתי גם אותו. הייתי צריכה קלנזינג בום גם ככה, זה היה כאילו או לקנות אותו או את קליניק. קניתי היידרווייזר חדש של פנטי סקין, זה רק המילוי, בעצם יש לי את הקייס שלו כבר, אז רק הייתי צריכה את המילוי. יש בו הגנה מהשמש, UVA ו-UVB, תראו ככה זה נראה, אתם רואים? פשוט מכניסים את זה לתוך הכלי שכבר יש לי, אני מאוד מאוד אוהבת אותו. יש לו ביסום שאני אישית אוהבת את הריח, הוא קצת מתקתק, אבל אם יש לך רגישות לביסום, אז יש בזה ביסום, שתדעי. קניתי מסנדי ריילי גם את ה-10% ניאסינמייד סירום. מסנדי ריילי, מה שאני ממש ממש אוהבת, זה הגלייקוליק סירום, הם קוראים לזה Good Genes, הוא מדהים. עכשיו אני משתמשת בסירום של חומצה לקטית שלהם, שאני עוד אין לי דעה. אמרתי, אני אנסה גם את הניאסינמייד סירום. וקניתי גם את הרטינויד וניאסינמייד אי סירום, בעצם זה קרם עיניים. כזה שחקתי עם הדוגמית בחנות ואהבתי, ומאוד מאוד אהבתי את הרכיבים. יש בזה כמובן רטינואידים, רטינואידס, ניאסינמיד, יואו אני ממש שונאת לתרגם את זה. Red poppy extract, daisy extract, ceramides, olive oil, Asiatic acid. מלא דברים טובים. אז אני ידעתי שאני רוצה לקנות מלא דנסה מיירקס, זה מותג שאני ממש אוהבת, אם אתם כן מכירים, לא מכירים. יש להם מלא מוצרים שאני אוהבת, וגם קיבלתי מלא דוגמיות שלהם שהזמנתי מהם באונליין, ורציתי לקנות את חלק מהמוצרים שקיבלתי בדוגמית. זה נגיד קיבלתי בדוגמית ואהבתי וידעתי שאני רוצה לקנות אותו, קוראים לזה Yummy Skin Glow Serum, Priming Face Serum, אבל זה מאוד מאוד שונה מהלומינייזר, אתם תראו. אם הלומינייזר הוא ממש טיפוח, אז זה יותר איפורי, אתם תראו, יש לו ממש גוון ושימר ממש בתוכו, אבל it makes your skin really juicy and yummy. גם בזה יש ריח ממש חזק של ביסום, אבל כאילו זה יותר איפור, זה פחות טיפוח. אני מקווה שאתם רואים, זה נותן גלו ממש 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 גלו. אני לא יודעת אם המוצר הזה אידיאלי לקיץ שלנו, כי הוא יכול לגרום לאור לראות קצת מזיע, אבל בחורף, אני חושבת שזה היה בחורף שהשתמשתי בו, ממש אהבתי אותו, אז לא יודעת, רציתי לקנות אותו, נראה. טוב, אני מקווה שאתם רואים את זה. It's got such a juicy glow to it. היו עוד כמה מוצרים שרציתי לקנות, וכשבאתי לחנות הם אמרו לי שאין להם את זה בחנות, וזה כנראה online only, אז התבאסתי, אבל לא נורא. אז בינתיים קניתי דברים אחרים. אז מדנסה קניתי גם את זה, קוראים לזה Yummy Skin Low Lighter Blurring Balm Powder. Unbothered. אז יש לי את הפורמולה של זה בשקוף, ולא הבנתי מה זה עושה. אבל בצבע זה כאילו נראה לי יהיה כמו סומק קרם פשוט נורא נורא יפה, שים קצת ממנו, כאילו זה מסוג המוצרים שאני חושבת שעם האצבע עובד הכי טוב. תחת כל התאורה אולי אתם קצת פחות רואים את זה, כי זה באמת עדין מאוד, אבל במציאות זה נראה מה זה יפה, בגלל שיש בזה את הבלורינג, it's got like a soft effect, זה נראה ממש יפה. מקווה שאתם רואים את זה, זה נראה סופר טבעי ומהמם. בואו נשים קצת בצד השני. זה כאילו מסוג המוצרים, הנה אולי נבנה קצת יותר, אבל זה כאילו מסוג המוצרים, אני חושבת, אני פשוט אזרוק כאילו, כשאני נגיד טסה לחול ואני רוצה משהו ככה קליל, נגיד חופשת קיץ ואת לא רוצה להיות יותר מדי מאופרת,
זה בול. אוי, איזה יפה זה. אני שומע את הרעש מהצמידים שלי. וואו, I love it. ידעתי, ידעתי שאני אוהב את זה. ידעתי שאני אוהב אותך. איזה כיף שקניתי אותך. אחד המוצרים שרציתי לקנות מדנסה, אבל לא היה את זה שם, היה כמו חומר נוזל כזה שמשתמשים בו גם לסומק קרם וגם לקונטור. לא היה. ואז נזכרתי שיש לי את זה של דנסה שהוא ממש ממש טוב, שזה הקונטור הקרמי שלהם, אז אמרתי אני כבר אשתמש בו ואני אראה לכם אותו, הוא ממש ממש טוב, באמת, דנסה מיירקס, איך אני אגדיר את זה? זה איפור נורא נורא מקצועי, מאוד פיגמנטי, מאוד... אפילו אני הייתי אומרת קצת קשה לעבוד איתם, אבל הם ממש טובים. כאילו אם יש מאפרות מקצועיות שעוקבות אחריי וכאלה, וואו, הם הכי וואו שיש, באמת המוצרים וואו, באמת וואו. זה טיפ טיפונת כאן באף, רק קצת. אוקיי, פנטי, אני לא זוכרת אם זה קרם או פאודר, בוא נראה. No, it's a powder. אז אנחנו נשתמש בזה אחרי. קניתי גם של Rare Beauty את ה-Soft Pinch Luminous Powder Blush. It's a powder? רגע, לא זכרתי powder. So pretty. וואו, איזה יפה זה. טוב, אנחנו גם נשתמש בזה קצת אחרי. בוא נראה, מה ההבדל? יכול להיות שקניתי שני דברים מאוד דומים. לא, הגוון לא אותו דבר, אבל הם מאוד מאוד דומים. וואו, הם ממש דומים. איזה מצחיקה אתה שלי. הם דומים, אבל הם, they're not the same. זה בגוון happy לקחתי. רגע, בוא נתחיל לעשות פה סדר, למה ניופי לי פה מלא קופסאות. אחת העוקבות שלי כתבה לי איפשהו, אני לא זוכרת איפה, שאני חייבת לנסות את ה-Givenchy Prism Libre Powders. אז האמת, זה מוצר שמעולם לא חשבתי שאני אנסה, אבל כשאחת העוקבות שלי אומרת לי מה אני חייבת לנסות, אז... אני חייבת לנסות. אז בחרתי לקנות אותם דווקא בגודל המוקטן שלהם, שיהיה לי נוח לנסיעות, וגם אמרתי אני בגדול רק מנסה אותם, אני אפילו לא יודעת אם אני אוהבת, אז יש גודל יותר גדול. לקחתי את הגוון 2 ו-3, כי היה לי מאוד קשה להחליט. אני חושבת שכאילו בזה, ב-3 יש משהו קצת יותר ורדרד, אז אמרתי אולי אני אוהב את זה מתחת לעיניים. בואו ננסה, אני יודעת. בואו נראה מה קורה פה. נוריד את המדבקה, סונט את זה שאני צריכה להוריד את המדבקות האלה. אז הם נראים ככה, 4 גוונים ככה באחד, אני אוהבת לסגור אותם, אני פשוט יודעת כי יש לי את הסומק כזה, אני עושה מין דבר כזה. בואו נראה איך הגוון הברדרד הזה מתחת לעיניים. איזה ריח של ביסום חזק, כאילו של בוסם של סקנות. אני פחות אוהבת את הריח, אומייגאד, מה זה הריח הזה? טוב, הגוון טוב לי, האמת שאין בו כל כך הרבה צבע, אז אני לא חושבת שהייתי צריכה לקנות שני גוונים. הפודרה אבל מהממת, ממש, יושב ממש יפה על האור, מאוד דק, נותן מט. טבעי כזה, לא מת מדי. אחלה המלצה, ממש, אבל אני כן נראית נורא נורא בהירה בפנים. אז יכול להיות שהצהוב יהיה לי יותר טוב בפנים, יכול להיות שזה קצת יותר מדי ורוד לי. אנחנו ננסה את הגוון השני בפעם אחרת. קניתי את הפלטה הזו של נארס. למה? I don't know. כל כך לא הייתי צריכה, אבל כאילו גם, אני לאחרונה פשוט ממש אוהבת דברים, בגלל שאני כנראה טסה המון, אני מאוד אוהבת דברים שהם נוחים לי כשאני טסה. וזה נראה מסוג הדברים האלו, שממש נוח לטוס איתם, כי יש בזה גם את הלגונה, את הברונזרים, אני אגיד לכם בדיוק איזה גוונים יש פה. יש פה את הלגונה, the original, את הלגונה 04, ויש כאן הילייטר, ויש לנו... כמה לעיניים, אז חשבתי שנגיד באמת אם אני טסה ולא בא לי לקחת הרבה, יש פה סבבה, כאילו אני יכולה לקחת את זה. אני לא אשתמש בהם היום כדי להראות לכם, אבל קניתי של דנסה מיירקס, זה כמו צלליות waterproof pigment, זה כמו אפשר להשתמש בזה תכלס על כל הפנים, אבל אני קניתי את הלבן ואת הבז' כדי לערבב ביניהם ולהשתמש בהם על האפף כבסיס לצלליות, לימים שאני עושה איפור באמת, כאילו לצילומים או חזק ואני צריכה בסיס טוב, וגם קניתי ממנה צלליות נוזליות multi-chrome, גם אפשר להשתמש בזה בעיקרון על כל הפנים, אבל אני קניתי אותם ספציפית בשביל העיניים. את הגוון הזה כבר ניסיתי, השתמשתי בו כשהייתי בקנדה, אז התאפרתי איתו לאירוע, אז אם ראיתם בסרטון שאני באינסטגרם עם השמלה סגולה והייתי עם צלליות סגולות שיפטינג כאלה, אז הייתי עם זה שקוראים לו Mystic Fire, אבל קניתי עוד שני גוונים, אז אני אפתח אותם עכשיו כדי להראות לכם. מלא אנשים כאילו
שואלים אותי, איך את עדיין קונה איפור, ויש לך כל כך הרבה, ויש לך גם את המותג שלך, איך את כאילו עוד מנסה דברים אחרים? אני אגיד לך מה, אני פשוט, אני כל כך אוהבת איפור, ואני כל כך אוהבת לקנות איפור ולנסות, אז זה לא משהו שיעבור לי, אני חושבת, אף פעם. תראו זה קטע, זה נראה בדיוק אותו דבר מבחוץ. לא, האמת, איזה מגניב. במצלמה, אתם ממש יכולים לראות ההבדל בצבעים, אבל במציאות כמעט ולא. איזה קטע. אז זה גוון True Love. וואי, קשה לפתוח אותם. וזה, תראו, כן, זה גוון עם טורקיז כזה, אבל יש לזה שיפט סגול, אז תלוי בתאורה, אלה מה זה יפים. והם כל כך עמידים וכל כך טובים, אני יכולה להגיד לכם, בגלל שכבר השתמשתי בסגול, התאפרתי איתו, הוא לא זז. זה פשוט לא זז. הוא נראה מדהים, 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 מדהים. אבל, כמו שאמרתי, בגלל שזה נורא נורא מקצועי והכל, זה לא הכי קל להשתמש בהם. אז צריך, כאילו, לקח לי איזה 20 דקות, אני לא צוחקת, להניח אותו, לטשטש אותו, ולגרום לו לראות טוב. כאילו, צריך לעבוד איתם לאט לאט ונכון. והנה הגוון האחרון שקוראים לו Soulmate, שגם במציאות קשה להבדיל, אבל אני בטוחה הנה פה אפשר לראות את ההבדל, כאילו יותר ירקרק, בהיר. בוא נפתח ונראה. וואי, אני ממש מתרגשת לעשות לוקים מטורפים עם אלה. קניתי עוד צללית של אנסטסיה לגבות, כי כמו שראיתם אני משתמשת בגוון טופ, ואני גם עוד שנייה אסיים אותו, וגם רציתי עוד גוון, אז קניתי את המדיום בראון, כי אני חושבת שהטופ לפעמים נראה, כאילו הצבע הבהיר של הטופ הוא לא מדויק בשבילי. אז בואו נשתמש בו היום. איפה המברשת גבות? טוב, אני פה למטה את המברשת גבות שלי, שזה as long as you brow me, אז אני הולכת להשתמש בצ'ופר, שהוא לא אידיאלי בשביל זה, but we can get it done. נתחיל עם הגוון הכהה, ונראה איך זה עובד. כן, הגוון הכהה ממש טוב בשבילי. עכשיו ניקח מהגוון הבהיר ונראה. קניתי בפעם המיליון בערך את הבראו סטר של בנפיט. בעיניי זה הג'ל לגבות הכי הכי טוב שיש, אני פשוט מתה עליו, אז אני פשוט קונה אותו שוב ושוב ושוב ושוב. אז קניתי אחד חדש. הגענו לכוכבים מבחינתי, האמת שלא תכננתי לקנות אותם, אבל ראיתי אותם שם ואמרתי, אימאלה, איזה יפים, and I want them, כי המותג שלה כל כך טוב, אז אני בטוחה שגם אלה טובים. יש לה, לדנסה מיירקס, מן הסתם, שתי פלטות, קוראים להם groundwork, נכון? כן, groundwork, ואחד זה blooming romance, ואחד זה פשוט groundwork, defining neutrals. הנה, בוא נוריד את זה. היא קוראת לזה פלטה לעיניים, גבות, פנים ושפתיים. בגדול, תראו איזה יופי. טאם טאדה דאם. אז יש, גם פה יש ריח, מה הקטע? של ניחוחות באיפור. I'm not a big fan, אבל נגיד. אז בעצם יש כאן את ההפקה, וליד זה קרם, זאת אומרת, הווה זה ההפקה, והצר זה קרם. אפשר להרבב ביניהם ולעשות מהצלליות, כמובן אפשר גם סמקים וכאלה, אבל אני אשתמש בזה בעיקר לצלליות. והקרמים, אפשר לעשות מהם שפתיים, ואפשר לעשות מזה צללית קרם, והיא בגדול אומרת, אפשר לעשות מזה הכל. אז מן הסתם גם גבות אפשר, עם הגוונים מתאימים. אני חושבת שפה לא יהיו לי גוונים שיתאימו לי לגבות, אבל בעצם קניתי את זה בשני הגוונים. בואו נפתח את השני ונראה לכם. פלטות לא זולות, אני חייבת לציין, אני חושבת שכל אחד עלה 98, אם אני לא טועה, משהו כזה, כאילו באמת, $98 קנדי, אבל אגב, קנדי זה לא כמו אמריקאי, זה כאילו פחות. אבל זה הגראונד וורק, למה זה לא היה עם מדבקה להוריד פה? פשוט. לא. כן, אימאלה, מישהו נגע בזה. מישהו נגע בזה עם האצבע. כנראה אומר שמישהו קנה את זה והחזיר את זה או משהו בסגנון. בכל מקרה, that's the neutral one. אז בין השניים, תקשיבו, אם את מאפרת מקצועית, כאילו את לא צריכה יותר מזה, כן? כאילו אולי משהו מבריק, צריך להיות מבריקות, אבל זהו. אנחנו נשתמש בהם? כאילו, אני לא יודעת אם בא לי. טוב, יאללה, בוא נשתמש בהם. זה ממש ממש בקטנה. בוא ניקח את הגוון הזה, ונעביר את זה פה, בואי נוודא שהכל פה נקי. נעביר קצת פה, בוא נראה כמה זה פיגמנטי. כאילו, אין לי ספק, זה מהמותגים האלה, שאין לי ספק שהצלליות יהיו איכותיות. כאילו, זה כזה ברור לי. היא לא תוציא משהו שלא טוב. זה כל כך ברור לי, ותראו, וואו, איזה קל לטשטש אותם. איזה כיף לעבוד עם זה. יש מותגים שכאילו את אומרת, אני יודעת, לא משנה מה אני אקנה, אני אוהב.
זה פשוט יהיה טוב, אולי זה יהיה יקר, אולי זה לא יהיה הכי שימושי, אבל נגיד כמו אלה, שזה לא הכי שימושי, כן? אבל את פשוט יודעת שאת תקבלי חומר טוב, לא משנה מה. ודנסה זה באמת אחד המותגים האלה. בואו ננסה משהו מהפלטה הזו. בואו ניקח טיפה מהגוון הזה. אוקיי, פיפי, כי תוך כדי שאני עובדת, אני מגלה שזה בדיוק הפוך, שהגדולים הם הקרם והקטנים הם הצללית, ואני כאילו אומרת, יואו, איך זה מטשטש כל כך יפה, זה בכלל צריך להיות קרם. Oh my god, איזה קטע. יואו, אני בשוק. הייתי בטוחה שזה הפוך. Okay, I'm in love with this palette even more now. ממש. בואו ניקח קצת מזה. יואו, עכשיו אני קולט. יואו, הצלליות עוד יותר פיגמנטיות. ממש ממש מדהים, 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 מדהים. תראו זה יופי. איזה כיף זה לקנות מוצר ופשוט להתאהב בו. אין הרגשה כזאת. אני לא רוצה להגזים יותר מדי. בואו נעשה, let's put it away. אבל נראה לי, בגלל שיש פה קרם, אז נראה לי אני אשמור את זה. אני חושבת שגם את הפלטות האלה אני אחסן בתוך הקופסה, כדי שעוד יותר, שזה יהיה סגור טוב. כי בגלל שיש גם קרם, אז עדיף לשמור אותם. יש הרבה מוצרי איפור שאני מעדיפה לשמור אותם בתוך הקרטון, כי אני יודעת שזה שומר על זה ככה. עכשיו, לא קניתי את אלה, האמת ששלחו לי אותם כאן בארץ, אבל I might as well try them now. MAC השיקו Lift Lash Primer, ואז Chestnut Mascara, זאת אומרת, מסקרה MAC Stack בגוון חום. אז בואו ננסה Stark Stack, בואו ננסה את אלה, I might as well, כי I might as well. בוא נראה את הפריימר. אני חולה על המברשת הזאת, וואו. זה כאילו מברשת גומי, אבל it's curved. איזה קטע. It's very serum-y. יו, נראה לי שזה הולך להיות טוב. נראה לי שכן. זה לא דומה לפריימרים של פעם. פעם, כאילו זה היה ממש כמו מסקרה לבנה כזאת שהיית שמה. זה מרגיש הרבה יותר serum-y. זה נראה כאילו את שמה כמו דבש כזה או משהו, אני לא יודעת איך להגדיר את זה. כמו דבש בצנצנת על הריסים. חייבת לגעת בזה. קטע. לא, זה מתייבש די מהר. יש בזה מין דביקות כזאת. אז זה ממש מרים את הריסים ומשאיר אותם למעלה. I think I'm gonna like this. לא הייתי כאילו the biggest fan של המאק סטאק הרגיל. בוא נראה איך זה עובד מעל הפריימר. האמת, הם עובדים ממש טוב ביחד. תראו. וואו, הם פה גושים, המאסקרה סופר מפרידה, והאמת שאני קצת בהלם מהפריימר, כי זה גם, כאילו לא נהיה פה גושים. וואו, that's pretty, that's really pretty. אני חושבת אבל שמה שאני ממש ממש אוהבת פה זה הפריימר, ולאו דווקא המאסקרה. כאילו מרגיש לי, אני חייבת לנסות את הפריימר הזה תחת מאסקרות אחרות. איך זה נראה? כאילו הצד הזה היה לי קצת יותר קשה לעבוד איתו, אני חושבת שבגלל שהפריימר התייבש יותר, אז אולי לא צריך לתת לפריימר ממש להתייבש. וואו, long lashes, מה שנקרא. אני ממש אוהבת את הפריימר. אני חייבת קצת ברונזר, אני מרגישה לבנה מדי. אז אנחנו ניקח טיפה מפה, קצת לגונה, and we will bronze. בוא נטשטש אותו. אחד הבעיות בדרך כלל עם פלטות כאלה, זה שהאיכות של הצלליות והדברים בפנים, כאילו זה לא כמו בדרך כלל, אבל ממש נגעתי בטסטר בחנות, וראיתי שזה סופר איכותי ופיגמנטי והכל, ונראה לי שזה כמו המקורי הרגיל. גיל, אז לא חששתי לקנות את זה, וכמו שאני רואה עכשיו עם הלגונה, באמת הוא מתפקד כמו כרגיל. עכשיו יש לי התלבטות לגבי סומק. איזה להשתמש, ב-Rare או ב-Fenty? מה בא לי לנסות? האמת שבא לי לנסות את ה-Rare. נראה לי את ה-Rare. בוא ננסה אותו. Oh my god, it's so pretty. יש לו שיין הרבה יותר ממה שחשבתי, וזה נורא נורא מדגיש לי את החטטים. אתם רואים את זה? אז זה לא הדבר הכי מחמיא לי. אני אגיד לכם מה, מקדימה זה נורא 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 יפה. יש בזה קצת יותר מדי שין, יותר מדי צ'אנקינס. It's super glowy. A little too much, I think, for me. A little too much. Let's את זה טיפה עם המברשת ברונזר. Not my favorite. אני אגיד לכם מה, זה יפה, אבל פשוט לא על האור שלי. בגלל שלי יש באמת את הטקסטורה כאן, אז זה לא הכי מדויק לי, אבל אם יש לך אור חלק, אז זה יהיה לך יפה. אוקיי, נשאר לנו רק שפתיים. לשפתיים קניתי פשוט עוד Humble של Rare, העיפרון שפתיים. אני חושבת שזה העיפרון שפתיים
האהוב עליי ever, אני, זה כבר השלישי שלי שלו, והמליצו לי מאוד מאוד בחנות על גלוסים חדשים של ארמני, שבחיים שלי לא חשבתי שאני אוציא את הכסף לקנות גלוס של ארמני, כי גלוסים כולם נראים אותו דבר, אבל הם אמרו לי שהוא ממש ממש טוב, אז אמרתי אוקיי בואו ננסה אותו. אז אני מתלבטת, בואו ננסה אותו לבד, מה אני אעשה, אני אנסה אותו לבד, בואו ננסה אותו לבד. ננקה טיפה את השפתיים אבל מכל זה. אבל כאילו בגלל שלקחתי ניוד, היו כל מיני גוונים, אבל בגלל שלקחתי ממש ניוד, אולי כן אני אתחום את השפתיים עם משהו? אני אתחום עם זה. נראה לי אני אתחום עם זה. אני מתה על אפרונות שפתיים של רייר, אני חושבת שהם באמת בין הטובים, גם כי לא צריך לחדד אותם, אבל גם כי הם מאוד מאוד עמידים ומאוד קל למרוח אותם. יש בפנים את המחדד הזה, אם אתם רוצים שפיץ, תמיד לדאוג לשפיץ. אני ממש אוהבת אותם, והגוון הזה, המבל, פשוט עובד לי ממש טוב עם הכל. אז אני תוחמת את השפתיים, קצת מגדילה, קצת מטשטשת את זה, ואז נעבור הלאה עם הגלוס. אוקיי, בואו ננסה את הגלוס. הגוון שלקחתי הוא 07. או, וואו. לא כמו שציפיתי. אוקיי, הבנתי למה המליצו לי על זה. זה מרגיש אפילו, like, כמו שמן שפתיים אפילו. It's not sticky, it's creamy. אני ממש לא ציפיתי לזה. איך קוראים לזה? Prisma Glass High Shine Hydrating Oil Infused Lip Gloss. מרגישים, מרגישים את השמן. זה נעים. וזה לא דומה ל-lip oils, נגיד סתם lip oil של Rare Beauty, זה לא דומה. זה יותר כמו גלוס. I'm liking that. זה גם יפה. הגוון גם ממש ממש מהמם. Yeah, לגמרי, לגמרי הבנתי למה הם המליצו לי על זה. זה מיוחד. זה לא כמו שאר הגלוסים. הייתי קונה עוד גוונים. אוקיי, okay, we did it. אלה כל המוצרים שקניתי בספורה. אני הולכת לעשות לכם עוד גרירה, כי קניתי גם בגדים. אני לא יודעת. לעשות בגדים? לא יודעת, מתלבטת. איזה כיף היה לשבת איתכם ולהראות לכם את כל האיפור שקניתי בספורה, כי באמת קניתי הרבה. קניתי הרבה, אבל היה ממש כיף, נכון? עכשיו רק לסדר את השיער, כי השיער לא מסודר, כי התקלחתי והלכתי לישון בלי לסדר את השיער. אבל הסתברתי, תראו, הסתברתי. משהו פה נראה flawless, נכון? כאילו האור נראה טוב, נכון? It looks like super flawless. פתאום I'm like liking the סומק. נכון, זה נראה מעולה. זה פשוט, כאילו אני צריכה לשים את הסומק יותר פה. טוב, אני יכולה כל היום לשבת פה ולהסתכל על האיפור. אני מקווה שנהנתם מהסרטון, ואם נהנתם, אם אתם עדיין אוהבים לראות גרירות, אם אתם עדיין אוהבים לראות סרטוני איפור, לא לשכוח לעשות לייק, לכתוב לי משהו בתגובות, להמליץ לחברות, ככל שאני רואה יותר engagement, נותן לי יותר באמת מוטיבציה להמשיך ולצלם, אז אני אוהבת את כולם, וניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye.